במאי 43, אחרי 40 יום בקרנטינה בלא מעש, עברנו לבונה. בבונה ציפה לנו גיהנום מסוג אחר. בתחילה היו התנאים סבירים, אם כי העבודה הייתה קשה. עבדנו בקומנדו 41 שעסק באישור השטח, עבדנו דוד, שזה אחי, אבי ואני. הוכינו מכות בגלל חוסר היכולת של אבי לעבוד, ניחמנו עליו. באחד הימים בא פתאום למחנה תזמורת של אסירים שנגנב לי ערב. עשיתי ניסיון להתקבל לתזמורת. אבי התפלל שאצליח במבחן, ובאמת הצלחתי. זה בדיוק הקטע שאני אשמיע, זה הקטע שמספר את מה שאתה עושה. קיבלתי תווים, עברתי את הבחינה, אבל לא התקבלתי. העדיפו לקבל לתזמורת מישהו אחר במקומי. בכל זאת הסכמתי לוותר על הנגינה. עשיתי ניסיון לנגן באקורדיון עם כפתורים שקיבלתי מאיש אס-אס, אבל לא ידעתי לנגן אקורדיון עם כפתורים. בגלל ששיקרתי את קצין האס-אס קיבלתי מכות. בהזדמנות אחרת ניגנתי גם במפוחית פה. מפוחית פה שקיבלתי מקצין אס-אס שניסה לנגן בה בלא הצלחה. ניגשתי אליו וביקשתי ממנו שייתן לי את הכלי לנגן בו. הוא נתן לי אותו וניגנתי לו את ידידי מרלן, פזמון גרמני שהיה נפוץ אז באותה תקופה. ברגע שניגנתי ראיתי שמכים את אבי, הפסקתי לנגן. הקצין שאל אותי, למה הפסקת? אמרתי לו, אבי מקבל מכות. מיד הוא הורה להפסיק להכות את אבא והביא אותו לידינו. אבי לא האמין בנס שקרה לו ואמר לי, הייתכן, והדגש הוא על הייתכן בעברית, כאסטד שופלט מוסלבו דל פריו ודל אלניה, הייתכן שהצפצפה הזאת הצילה אותנו מהקור ומהמכות? כן, המפוחית הצילה אותנו. הדאגה לאבא נמשכה זמן רב. לעתים הייתי מוכר לחם משלי כדי למצוא לו קצת טבק ואף לעשן. מצבו היה נורא. עבדתי בכל מיני קבוצות קומנדו, באחת מהן בקומנדו קטן של 9 אנשים. היינו מעבירים עצים ממקום למקום. באמצע ביטה שאחד היה קריף ושימש כבית שימוש. היינו מתחמקים מהעבודה כדי לנוח בתוך בית השימוש. בהזדמנות אחת אבא הלך לנוח, וההסכם בינינו, זה לא כתוב פה, ההסכם בינינו היה שברגע שהתקדרף קצין אס-אס, לשרוק. הגיע קצין אס-אס, והפתיע אותי, לא יכולתי לשרוק. ישב וחיכה יחד איתי לראות מתי אבא יחזור מהשירותים, כי הוא שאל איפה אבא, אמרתי לו בשירותים. ואבא לא שומע את השריקה, ממשיך לנוח בשירותים, והקצין אס-אס עומד לידי, ואנחנו מחכים שאבא יצא. אחרי זמן די ארוך, אבא כנראה הבין שמשהו לא בסדר, יצא, ואז הקצין אס-אס אומר לו, לאבא, מי? מי זה האיש הזה? אומר, אבא שלי. קח את המקל ותרביצי. לא יכול היה להרביץ. ואז קצין האס-אס מרביץ לאבא. והסבא אומר, תרביץ לי כדי שלא ירביץ לך. וזה
האסס מרביץ לאבא, האבא לא מרביץ לסבא, הסבא מבקש שירביצו לו, ובצורה כזאת, עד שבסוף לא הייתה ברירה, האסס מרביץ לאבא, אבא מרביץ לסבא, וכולם ביחד שפכו דם, נפלו על הרצפה, ניסו בבוץ, בדם, וזהו. צדיק, הקטע שאני בחרתי להשמיע,